עכשיו, טוב, אז שלום לכולם, שעה 3, הרפאה הייתה מתחיל ב2:30 והיא לא התחילה, הילדים פה כבר מלא זמן. איתנו בעיה עם החשמל, יש פה משהו מקצר בקונסול, אנחנו לא יודעים מה מקצר פה ברגע, אנחנו נבדוק את זה רק בערב, אני מזיע כמו חמור. אין באמת סטאפ נורמלי, הכבלים פה כמו שאתם רואים יש 8 כבלים שמפצלים את כל המיקסר. יש פה למקום בעיה עם החשמל, הוא לא יכול לקבל את כל החשמל שאנחנו צריכים. זהו. עוד שנייה, מתחיל לרדת גשם, עוד שנייה. כן, גל, תקצר לנו מה קרה עכשיו. מה קרה? אז דבר ראשון התחלנו את ההופעה בזה שהם אמרו שאולי יתחיל לרדת גשם. אז התחיל לרדת גשם, באמצע שדף נסע את קטע קישור, הוא עושה we have a little problem, ואז פשוט ירד גשם, כל הציוד נרטב, כל הבגנים נרטבו, הבאנר עדיין עומד שם רטוב, ואז הדבר האחרון הכי טוב שיכול לקרות שהבן התחיל להתחפר, הכי טוב, כן? והוא חפור, חופר, נחפר, איך אומרים? חפור, חופר, נחפר, מתחפר, נכון, מתחפר. שורש חפר, חפיר חפר, נלין עלה. וזה ייקח לנו הרבה זמן להוציא את זה, ויש לנו עוד הופעה בערב. ראיתם? עוד לא עשיתי בגרות בלשון. קרבי, הדבר החשוב ביותר הוא שהבנות בפנים עושות הופעה. אנחנו רואים 3 4, אוקיי? 1, 2, 3. אליי? אתם צריכים לבוא לדחוף, בואו תדחפו מפה. דחוף את זה אחורה. לא. אז זה בסדר ככה? כן, it's okay. יש גל כבר? טוב, ככה נראה כרגע הבן שלנו. אנחנו נמצאים בטמפה שבפלורידה. ירד מלא גשם מקודם, הבן שלנו כרגע לא יכול לצאת מפה. היינו אמורים להופיע. התחיל לרדת גשם, אז הפסקנו. הבנות עשו 4 שירים מול הילדים. ועכשיו אנחנו מנסים לצאת מפה. הצליחו לכבות אותי 1000 כפיים לא יצליחו לכבות אותי מלמטה הסולם עולה להתקרב
פה מאחורה. We run this mother. Yeah. We run this mother. Yeah. We run this mother. Bass kick. I'm in Miami, bitch.